עכשיו אני רוצה להתקדם לצורה קצת יותר נוחה, כדי שגם נוכל, איך אומרים, גם לזכור את זה, ולא רק, לא שלי כל כך קשה עכשיו לומר את זה, את התצוגה הזאת, אבל אני אומר, אנחנו תכף נראה דרך שהיא קצת יותר נוחה מבחינת ביטוי. אז מה שאני אבקש עכשיו זה להוריד את העתים, אני רציני לגמרי, להוריד את העתים ולהקשיב אני את הזמן להעתיק, מבטיח. אני זוכר. אני בדרך כלל משתדל לעמוד בהבטחות שלי. אוקיי. אז מה שאני עושה עכשיו, תעקבו אחריי ברצף, כי אני אעשה כמה שלבים על מנת להגיע לתצוגה יותר נוחה. אוקיי. אז מה שאני עושה, אני מתחיל מההגדרה של U כפול V, של V כפול U. אז V כפול U, אני יכול לכתוב אותו, כלומר, קודם כל נכתוב את ההגדרה כמו שהיא. זאת אומרת, זה יהיה A2 B3 פחות A3 B2, A3 B1 פחות A1 B3, ו-A1 B2 פחות A2 B1. אוקיי. זה שווה למה? עכשיו אני יודע שאני יכול לכתוב את הוקטור ABC ככה. במקום לכתוב את הוקטור ABC, אני מפרק אותו לרכיבים. זאת אומרת, A00 ועוד B0, B0 ועוד 0, זה אני מסמן ככוכבית, וזה מה שאני הולך לעשות בשוויון הראשון. זאת אומרת, דבר ראשון, אני רוצה לפרק את הוקטור, במקום שיהיה וקטור שיש לו ערכים שונים מ-0 בכל הרכיבים, לפרק אותו לסכום של 3 וקטורים, שבכל וקטור יש לי רק רכיב אחד שונה מ-0. נכון שאני יכול לעשות את זה? כן. יופי, אז אני כותב, אז זה ככה. אז זה A2, B3, מינוס A3, B2, 0, 0, ועוד 0, A3, B1, פחות A1, B3, 0, ועוד 0, 0, A1, B2, פחות A2, B1. זה היה הצעד הראשון. עכשיו, ברגע שיש לי שרק רכיב אחד שונה מ-0, אני יכול להוציא את הגורם הזה למעשה החוצה ולהשאיר בפנים 1. נכון? כי ביתר רכיבים יש לי 0. נכון? כי נגיד יהיה לי את הוקטור A, 0, 0, זה שווה ל-A כפול 1, 0, 0. נכון? זה שתי כוכביות. זה מה שאני עושה, אוקיי. זה עכשיו שווה ל... A2 B3 פחות A3 B2 1 0 0 ועוד A3 B1 פחות A1 B3 0 1 0 ועוד A1 B2 פחות A2 B1 0 0 1. עכשיו, הצעד הבא שלי זה לסמן את הוקטורים האלה כ-I, J ו-K, שהם בעצם וקטורי הכיוון של הצירים, נכון? זאת אומרת, נסמן את זה כ-I, את זה כ-J ואת זה K. I, J ו-K, בואו נרשום אותם בצד.
וקטורי כיוון בכיוון של הצירים. אוקיי. אז לכן עכשיו אני יכול לכתוב במקום ה-1, 0, 0, 0, 1, 0 ו-0, 0, 1, אני יכול לכתוב i, j ו-k. אני אעשה עוד צעד אחד תוך כדי, וזה אני רוצה לקבל פה סימן מינוס. כדי לקבל פה סימן מינוס, אני בעצם הופך את סדר המחוברים, נכון? אם אני אכפיל את זה במינוס 1, אני אוכל להוציא פה מינוס. ולהוציא מינוס זה פשוט להפוך את סדר המחוברים. אז זה יהיה שווה ל-A2 B3 פחות A3 B2 I פחות A1 B3 פחות A3 תכף, זה יתרב הכל יתברר. ועוד A1 B2 פחות A2 B1 K. בסדר? רגע, עוד לא סיימנו. עדיין לא סיימנו. עכשיו אני הולך ללמד אתכם כלי אחד קל, שאנחנו למעשה נדבר עליו הרבה בעוד כמה שבועות. לא, אבל בינתיים הוא כלי נוח לחשב והוא נקרא דטרמיננטה. מה דטרמיננטה? דטרמיננטה, אז אני רושם את זה פה. דטרמיננטה, אז היא מוגדרת, אז קודם כל אני אכתוב מוגדרת על, כרגע אני אקרא לזה טבלה מבחינתי, על טבלה ריבועית. אוקיי, אז בואו עכשיו ניתן לכם את שתי הגדרות של דטרמיננטה שאני צריך. אני צריך דטרמיננטה של 2 על 2, וצריך דטרמיננטה 3 על 3. אז ב-2 על 2, אם יש לי את A, B, C ו-D, הדטרמיננטה של זה שווה ל-A, D פחות B, C. זאת אומרת, אלכסון אחד פחות אלכסון שני. עכשיו, אלכסון אחד פחות אלכסון שני. זה דטרמיננטה 2 על 2. מה? רגע. זה ההגדרה שלה. זה הגדרת דטרמיננטה 2 על 2. דטרמיננטה 3 על 3 אני עוד רגע אכתוב ברגע שיהיה לי ברור כמה מקום אני צריך. דטרמיננטה 2 על 2, עכשיו בואו נראה איפה זה בא לידי ביטוי פה. כל אחד מהגורמים האלה יכול להירשם כדטרמיננטה 2 על 2. למה? מה זה הגורם הראשון? הגורם הראשון זה A2, A3, B2, B3, כל זה כפול I. למה? כי קיבלתי A2, B3, פחות A3, B2, נכון? בסדר? הלאה. מינוס, הגורם הבא זה יהיה A1, A3, B1, B3, בדיוק באותה צורה. בסדר? ועוד K כפול A1, A1, A2, B1, B2 כפול K. אבל זה בדיוק שווה על פי ההגדרה לדטרמיננטה בגודל 3 על 3. וכאן המינוס נדרש כי המינוס הוא בהגדרה של הדטרמיננטה. ואז יוצא לי שזה I, J, K, A1, A2, A3, B1, B2, B3. למה זה ככה? כי איך אני מחשב את הדטרמיננטה? אני מחשב אותה באופן הבא. אני רץ על השורה הראשונה, ועבור כל איבר בשורה, אני מכפיל את האיבר כפול מה שנשאר אחרי שאני מוחק את השורה והעמודה שלו. A כפול EF
hi מינוס b כפול df j i ועוד c כפול degh. למה זה נכון? איך אני רואה את זה? אני רואה את זה מאוד פשוט. אני מתחיל עם A, df, כן. אני מתחיל עם A, ואז אני מסתכל על מה שנשאר. ב-B אני שם מינוס, זה ההגדרה של דטרמיננט, אני שם מינוס, ומסתכל במה שנשאר. וב-C אותו דבר, איזה הצבע? ירוק. ו-C, עם זה. אותו דבר פה, שימו לב, I כפול הראשון, B כפול השני, C כפול השלישי. זה כל הפיתוח. מה אני מקבל? אני מקבל שהמכפלה הוקטורית של V כפול U הוא בעצם דטרמיננט 3 על 3, כאשר בשורה הראשונה יהיה לי את הוקטור הכיוון I, J ו-K, ובשתי השורות מתחת יהיה לי פעם את הוקטור הראשון ופעם את הוקטור השני. בסדר? זה נותן לי את המכפלה הוקטורית. מה שאני אעשה בתחילת השעה הבאה, שאתה לך את כמה דקות להעתיק, בתחילת השעה הבאה אני אתן לכם דוגמה איך לחשב בצורה הזו. דוגמה, אני רוצה לחשב מה זה 1, 2, 3 כפול 0, 4, 1. אז מה אני צריך לעשות? זה קודם כל להציב I, J, K, 1, 2, 3, 0, 4, 1. עכשיו אני מתחיל לפתח את זה על פי הגדרת דטרמיננטה, כאשר אני נעזר בפיתוח שיש לי פה. אז מה שאני מקבל זה I כפול מה שנשאר כאשר אני מוחק שורה ועמודה. זה הכלל. שימו לב, פה פיתוח דטרמיננטה לפי שורה ראשונה, פירושו, אני עובר על השורה הראשונה, A כפול מה שנשאר, פחות B כפול מה שנשאר, ועוד C כפול מה שנשאר. אז גם פה אותו דבר. I כפול 2, 3, 4, 1. מינו J, המינוס הוא בהגדרת הדטרמיננטה. כאשר נגיע לדטרמיננטות, אנחנו נראה למה המינוס הוא נמצא בהגדרה. מינו J כפול 1, 3, 0, 1, ועוד K כפול 1, 2, 0, 4. אז זה שווה צעד הבא, I 2 פחות 12, 2 פחות 12, פחות J 2, אלכסון 1 פחות אלכסון שני. מינו J כפול 1 פחות 0, ועוד K כפול 4 פחות 0. סך הכל קיבלנו שווה למינוס 10i, מינוס j ועוד 4k. בסדר? יכול להסביר עוד שאלה אחת? כן. לא הבנתי את המשמעות של i, j ו-k. המשמעות של הוקטורים i, j ו-k פירושה אלה וקטורי כיוון בכיווני הצירים. זה בעצם וקטור יחידה בכיוון x. זה וקטור יחידה בכיוון
ציר X, ה-J זה וקטור יחידה בכיוון ציר Y, ו-K זה וקטור יחידה בכיוון ציר Z. בסדר? זאת אומרת, זה המשמעות הגיאומטרית שלהם. בכיוון X, Y ו-Z. אז גם פה, אז הנה עכשיו קיבלנו את זה. עכשיו, ברגע שיש לי את הדבר הזה, מה זה בעצם אומר? הרי I, מה משמעותו? I זה הרכיב X, J זה הרכיב Y, ו-K זה הרכיב Z, נכון? למה אנחנו לא רושמים מראש, כאילו X, Y, Z? זה הסימונים של הוקטורים המקובלים. אחד, I זה וקטור יחידה בכיוון ציר X. J זה וקטור יחידה בכיוון ציר Y. ואז אנחנו הופכים את זה... ואז עכשיו אני מתרגם את זה. זה בעצם שווה, אני אעשה את זה פעם אחת בצורה ארוכה, אבל בהמשך אני לא אעשה את זה. זה מינוס 10 כפול 1, 0, 0, מינוס 1 כפול 0, 1, 0, ועוד 4 כפול 0, 0, 1. נכון? בסדר? אבל זה יוצא שזה נותן לי מינוס 10, מינוס 1 ו-4. זאת אומרת, הוקטור שיוצא לי מהמכפלה הוקטורית של שני הוקטורים האלה הוא הוקטור. זאת אומרת, קיבלנו 1, 2, 3 כפול 0, 4, 1 שווה למינוס 10, מינוס 1, 4. עכשיו, מה אנחנו צריכים לזכור? אנחנו רוצים לוודא לעצמנו שלא טעינו, אז מה אנחנו נלך ונעשה? כדי לבדוק שלא טעינו, נבצע מכפלה סקלרית של התוצאה בווקטורים שמהם התחלנו, ונצפה למה? לתוצאה 0. כי הוא רוצה להיות מאונח לשני וקטורים שמהם יצאנו. בואו נראה. אז 1, 2, 3 כפול מינוס 10, מינוס 1, 4 שווה למינוס 10, מינוס 2 ועוד 12. באמת 0. וגם 0, 4, 1 כפול מינוס 10, מינוס 1, 4 שווה ל-0, פחות 4 ועוד 4 שווה באמת ל-0 והכל בסדר. כן. מספיק לעשות בדיקה אחת או שצריך... לא, זה צריך להיות מונח לשניהם. השאלה שנשאלה, אם אני צריך לעשות בדיקה, האם אני צריך בדיקה רק לאחד? הרי כל הרעיון היה שהווקטור הזה מאונח לשני וקטורים נתונים. זאת אומרת שאם אתה בודק מול אחד, זה לא מספיק. אתה צריך לבדוק מול שניהם. אם אתה בודק מול שניהם, אתה יודע בוודאות שיש לך באמת את התשובה ביד. כן, הבדיקה שהתבצעה פה בעצם אמרה לך שהכפלתי את הוקטור שקיבלתי בשני הוקטורים וקיבלתי 0, זאת אומרת הוא מונח לשניהם.